פוקיקום. גיא, לא שומעים. לא שומעים. זוז. איזה רעיון, לא שומעים. אני רוצה לדבר. גדול. אביב, רגע, תנו לנו, זה קשה נורא בתנאים האלה, קשה נורא. אביב, משחק מותח צמוד, נגמר בסוף 23-19, ובאמת אנחנו חושבים שבאמת מגיע לך שחקן המצטיין. איך אתה מסכם את המשחק הזה? אני מההתחלה, אולימפיאקוס עולה. אני מההתחלה. תנו לו להגיד מילה. תן לאביב לדבר, בבקשה. זה היה משחק די קשה, כי גם יריבה הייתה מאוד חזקה. מי הכין לו הכל? שאל אותו מי הכין לו. התכוננתם באימונים. שאל אותו מי הכין לו הכל. כל השבוע. רצינו מאוד לנצח. אני העמדתי אותם, וניצחתי. איפה היית באולסטאר? איך הגעת פתאום? עוד שרוף, סוסו! עוד שרוף! מאיפה קראת לדעתי פחות 16 נקודות? מאיפה היכולת? מאוד האמנתי בעצמי. אני תמיד ידעתי. אני הכנתי לו. תודה רבה, אביב.